שלום לכם. שלום לכם, זה הביקור הראשון שלי כאן במטה הכללי כראש הממשלה ושר ביטחון. יש לנו משימה משותפת לשמור על ביטחון ישראל בכל הזירות. בזירה הראשונה, עזה, אנחנו ערוכים לפעול ולעשות כל מה שצריך כדי לשמור על ביטחון תושבי העוטף והדרום. הזירה השנייה זה יהודה ושומרון. צה"ל והשב"כ סיכלו השנה כ-500 פיגועים, וכאן זו הזדמנות לברך את הפעולה האחרונה המשותפת שמנה פיגוע גדול מאוד שהיה בהכוונת החמאס מעזה. והזירה השלישית זה כמובן הצפון, סוריה ולבנון. אנחנו ממשיכים לפעול למנוע את ההתבססות הצבאית של איראן בסוריה ואת פרויקט הנשק המדויק בלבנון של חיזבאללה. ונמצאים כאן הרמטכ"ל ואלופי צה"ל שעובדים ללא לאות למען ביטחון ישראל. זו המשימה שלנו, אנחנו נמשיך בה. תודה רבה.